הייתה לי חברה בשם שרית, שהגיעה לפגישה, ניגש אליה איזשהו בחור, אמר לה, את שרית? כן, אני שרית, בואי, שבית, אשתי, הזמינה לשתות, הגעת מרחוק, וכולה זה היה משהו כמו 5 דקות מהבית שלה. לא רחוק, לא שום דבר. יושבו ומדברים, ובואי, קחי, תשתי משהו, תרגעי ותנוחי, והיא אחרי כמה דקות, הם יושבים, מדברים, וזה, רגע, אבל למה אתה, לא הגעתי כל כך, הגעתי, אני פה גרה קרוב. מה, את גרה קרוב? את לא, הם אמרו לי שאת בכלל מגיעה מירושלים, לא, מה פתאום, אני גרה כאן. ובסוף, זה מתברר שבסוף הוא בכלל היה קשור למישהי אחרת, אלא פשוט באותו שם, בטעות. מקרים מסוימים ש... מפגשים שקוראים במפגשים במלונות. לי קרה מקרה מאוד משעשע, שאני נפגשתי עם, קבעתי עם בחור במלון מסוים, והוא הגיע למלון אחר, אבל עם שם מאוד מאוד דומה, ואנחנו מדברים בטלפון, איפה אתה? אני פה, איפה את? אני גם כאן. פה בכניסה, איפה? לא רואים. בסוף, אחרי איזה חצי שעה שאנחנו מדברים בטלפונים, בסוף מתברר שהוא הגיע למלון אחר, אני למלון אחר, אותו שם.